לא אכפת לי לעשות בושות, כי ליטרלי אין כאן אף אחד. ולוג מצא יום 2! שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח. אז אני הגעתי לקניון הגדול. היום אני סוף סוף הולכת להחליף משקפיים. אחרי 3 שנים שלא החלפתי. אם אתם זוכרים את הוולוג שהיה ב-2019, אני אשים לכם קישור. המשקפיים האלה כבר זהו. גם הראייה לא אותה ראייה. וגם די, בא לי להתחדש. It's time. וואי, האמת שאני מתרגשת, כי אני פשוט אוהבת להחליף משקפיים. אנשים שמרכיבים משקפיים בדוק יבינו את ההתלהבות שלי כשמתחדשים במשקפיים חדשים. אגב, החופש התחיל, היום זה היום הראשון, אם אני לא טועה. הגעתי ממש מוקדם, אז עדיין אין מלא אנשים. עכשיו השעה 10:42. האמת שלא חשבתי איזה משקפיים אני רוצה. נראה פשוט מה שהכי יפה, אני אלך עליו. אולי אני אתייעץ איתכם באינסטגרם שלי. תמיד אתם עוזרים לי לבחור דברים כי אני מה זה לא החלטית. אז מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם אם בא לכם לעזור לי בסקרים הבאים. עד כמה אני סתומה מאחד עד ללכת לקניון הלא נכון, ועכשיו אני צריכה לנסוע לקניון הנכון. הייתי בטוחה שזה הגדול, לא זה הקטן. עזריאלי הנערף. לא נורא, טעות של מתחילים. אמרתי לכם שאני גרועה בכיוונים, אני לא מתמצא טוב. לאחר נסיעה קצרה הגעתי ליעד הנכון הפעם. אני לא יודעת אם זה מתאים לי. או זה... לא נראה לי זה מתאים. יש עוד משהו בסגנון הזה? בעיקרון אני רוצה ללכת על סגנון עגול. זה יפה, אבל פחות מחמיא לי. למרות שהפנים שלי עגולות, אז אני לא יודעת כמה משקפיים עגולים זה מתאים, אבל לא אכפת לי, זה מה שאני אוהבת. לדעתי זה יותר מחמיא לי כשזה עגול. נגיד אני פחות אוהבת את החתולי. טוב, יש כאן עוד משקפיים, בוא נבדוק מה הכי. שקוף נראה לי שאני לא אלך על זה. זה קצת דומה למה שיש לי. הוורוד יפה. אוקיי, זה מרובע. לא נראה לי זה מחמיא לי. זה עגול. אני לא אוהבת שזה פלסטיק. עם השקוף, בקושי רואים שיש לי משקפיים. כאילו מרחוק. לא יודעת, אני כן אוהבת שרואים שיש משקפיים. אני לא יודעת מה לבחור. טוב, אני מתלבטת בין המשקפיים האלו, עם המסגרת השחורה, לבין המסגרת המנומרת, לבין המסגרת הרוז גולד. מה הכי אהבתם? 1, 2 או 3? אחרי התלבטויות רבות והתייעצויות עם המשפחה שלי, החלטתי. אז אני בחרתי לא את הוורודים, ואז ממש התלבטתי בין שני אלה. בסוף החלטתי ללכת על המנומרים. כן, כן, אני יודעת, אולי זה יפתיע אתכם, אבל אני רוצה ללכת על איזה משהו שהוא קצת יותר בולט, שיש לו כזה סטייטמנט, כאילו יזהו אותי בזכות המשקפיים. שחורים די מזכירים לי את המשקפיים שכבר יש לי, השחורים האלה. עכשיו לא בא לי לחזור על עצמי, בא לי משהו חדש. אז אמרתי, טוב, יאללה, נלך על זה. ותכלס אני אוהבת את זה, זה מה שחשוב. תגידו לי אם זה מחמיא לי. בכל מקרה, ייי, החלטתי. סוף סוף. כמה זמן לקח לי להחליט, בואו נראה. וואה, כבר 11:56. כמעט שעה. טוב, עכשיו אני אעשה את הבדיקת ראייה. וואי, כמה זמן שלא עשיתי את זה. הנה המכשירים המפחידים. ואני אשב על הכיסא הזה. אני הולכת להסתכל כאן, ובעצם להגיד לה מה אני רואה. תכף את תראי בית, תשתדלי על הזוז, למצמץ. שורה למטה? כן. תקראי. מימין, 9-2. לשמאל. לשמאל, 8-3-5-2. יותר טוב או פחות טוב? פחות. ועכשיו? פחות. זה מה שאת רואה משהו? לא, כלום. זה מה שיש לך במשקפיים שלך. וואו. בראשון או שני? ראשון. אני צריכה להסתובב עם המשקפיים האלה כמה דקות כדי לראות איך אני רואה. סיימתי את הבדיקת ראייה. האמת שאני רואה ממש טוב עם העדשות האלה. זה נראה מצחיק. אני נראית כמו איזה רובוט. אולי בסוף אני אלך למסגרת הזאת של המשקפיים, סתם לא. קיצר, מפה לשם גיליתי שאני רואה הרבה יותר גרוע. הייתי צריכה להחליף משקפיים מזמן, כי המשקפיים שלי עכשיו זה לא אותה ראייה. אומגה, זה עוד שנייה נושא לי. לקחתי כדור גלידת שוקולד עם כל מיני תוספות בפנים. היה לי חשק לגלידה. אז החלטתי, אוקיי, בא לי עכשיו. איך אני אוהבת גלידת שוקולד? מה הטעם של הגלידה הכי אהוב עליכם? היי, מה קורה? רוצות להיות בוולוג? כן, כן! בואו! היי, הוא!
היי! ביוטיוב! רוצות שנצטלם? כן! יאללה, בואו. כולי מלוכלכת. לא, זה בסדר, אני סתם מלוכלכת. עכשיו גם? בטח, ברור. כן! תודה, תהנו. תודה, בכיף. איזה חמודות. איזה כיף לפגוש אתכם. אני אוהבת שאתם באים ואומרים לי, היי, אומייגאד, זה נוזל לי. מפה לשם יצאתי לדייט לבד, אין כאן אף אחד. וואי וואי, היד שלי. ככה זה לא יזל. אני אעביר קצת לכוס אחרת. אין, אני גאון. בשעה כבר 2:15. שמתי לב שבשעה הזאת כבר מתחיל להתפוצץ בקניון. פגשתי עכשיו מלא מכם, איזה כיף. תהנו בחופש, תשמרו על עצמכם, מאוד חשוב. ובסוף חזרתי לאופטיקנה, כי לא הייתי סגורה למסגרת שלי. הרבה מכם רשמתם לי בסטורי באינסטגרם שרוז גולד יותר מתאים לי. וממש התלבטתי ואמרתי, טוב, אולי לא כדאי שאני אלך על משהו שהוא בולט, כי המנומר לא כזה מתאים לי. אני אלך על משהו שהוא יותר בטוח, ככה שיתאים לי לכל הלוקים. פשוט נראה לי, זה יותר מחמיא לי לפנים. וזה כזה לא עגול לגמרי, יש כזה סוג של ריבוע כאן. קיצר נחמד. אני סומכת עליכם. אמרתם לי שזה מתאים, אז יאללה. קיצר, אמרתי לכם שאני בן אדם לא החלטי. כאילו ממש קשה לי להחליט, בגלל זה אני תמיד צריכה שמישהו יעזור לי להחליט. וזהו, עכשיו אני לא יכולה לחזור ולשנות. זה סופי, והמשקפיים יגיעו אליי בעוד איזה שבוע, שבועיים בערך. אין, כל הוולוג הזה אני עושה טעויות. אני לקחתי את האוטובוס הנכון, אבל לא הייתי מרוכזת כי הייתי יותר מדי בפלאפון. ומפה לשם אני מרימה את הראש ואני קולטת שפספסתי את התחנה שלי מלפני 100 שנה. אז אני צריכה לתפוס אוטובוס חדש. יש לי נסיעה ארוכה. כן, אל תלמדו ממני. עיניים למעלה, לא בפלאפון. זמן לארוחת צהריים באיחור. אני אוכלת לי נודלס בטעם פטריות. וואי. תגידו לי אם אתם רואים ASMR, אני בעיקר אוהבת כשהם אוכלים נודלס ועושים ככה. Oh my God. טוב, זה היה קצת מזוכן, כמעט החלקתי. כזה, שהם עושים כזה, כאילו עושים רעש בזמן שהם אוכלים את הנודלס. אני גרועה בזה, לא משנה. איזה סאונדים של ASMR אתם אוהבים לשמוע? אני בעיקר של אוכל. לשמוע אנשים אוכלים, במיוחד דברים קראנצ'ים, זה פשוט מנגינה נעימה לאוזניי. זה נשמע מוזר, אבל זאת הסריטה שלי. ניקי חזר הביתה. הלו. אני אתן לך את הכבוד. טיפ הניקיון של אחד מכם. אם יש לכם גם טיפ של ניקיון, סדר, אנה ערף, תרשמו ונשתף לעולם. איזה טיפ הכי דיבר אליך, הרגשת שאתה מתחבר אליו, הרגשת שהוא נוגע לך בלב, שהוא גורם לך להוזיל דמעה, סתם. הטיפ הנבחר הוא של לי חייק. האמת שאני משתמשת בטיפ שלה. תנקו עם מוזיקה. או עם פודקאסט, זה עוזר לנקות יותר בכיף ופחות משעמם. אני תמיד שם לי איזה סרטון ביוטיוב או איזו סדרה. נרוטו. או איזה שיר, כן, נרוטו בעיקר. היום בבוקר סיימתי נרוטו. אל תעשה לי ספוילרים, אוי לא, אני לא רואה במהלך. אני שמה לב כשאני מנקה או מסדרת בלי מוזיקה או איזה משהו לשמוע באוזן, אני פשוט עושה את זה הרבה יותר לאט, וגם משעמם לי. תראו אפילו סרטונים ביוטיוב, שלי, סתם. מקווה שנהנתם מבלוג מצא יום 2, ואם כן, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג מצא שוב. חדש. וחשוב. ממש חשוב. לא לשכוח לעשות את שגרת הטיפוח שלכם גם בבוקר וגם בערב. אני יודעת שבערב אין כוח כי עייפים, אבל זה חשוב. בא לי לנסות את זה, זה נראה כמו תמנון, לניקוי ראשים שחורים. אוקיי. בגלל שעם השנים, אז כמו שאתם שמים לב, עידן הטיק טוק מאוד תופס. אנשים אוהבים תוכן מאוד קצר. אני אישית עדיין אוהבת תוכן ארוך, כאילו הרבה יותר מתוכן קצר. אז מעניין אותי לשמוע, אתם אוהבים את הוולוגים הארוכים שלי או הקצרים שלי? כי נגיד בטיק טוק כשהם עושים וולוגים זה ממש קצר, זה דקה, 3 דקות גג, עכשיו ראיתי, הכניסו להם 10 דקות. בואו ליוטיוב, למה צריך את זה בטיק טוק? אני טועה אם לקצר את הוולוגים שלי, או במילים אחרות, אם אני חופרת תגידו לי. אוקיי. ככה צריך לשים את זה? אני צריכה להרציב את האזור הזה. והזה. ועכשיו להדביק את זה כמו מדבקה. מקסים, אני נראית ככה כמו סקווידוויד. וואי, הדבקתי את זה גרוע. צריך לראות אם זה 10 דקות, אז ניפגש עוד מעט.
חזרתי אליכם. בשבילכם זאת הייתה שנייה, בשבילי לא. זה ממש התקשה, בוא נוריד את זה. אני תמיד שונאת את הדברים האלה כי זה כואב להוריד את זה. אה, בעצם לא כזה כואב. וואי, הסאונד שזה עושה. אוקיי. אני לא חושבת שתצליחו לראות כל כך. זה הוריד טיפה שחורים. יש לי מלא שחורים. לרוב זה פשוט הוריד לי שערות מהפנים. אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. על הלילה זה, על הלילה.